בשבוע הקודם, נשיא הפרלמנט האירופי מרטין שולץ שאל מעל בימת הכנסת אם זה נכון שישראלים יכולים להשתמש ב-70 ליטר מים ביום, ופלסטינים רק ב-17. הנה התשובות שלנו. בכתבה מייבשים את אל-קודס, אנחנו רואים שאפילו 17 ליטר ליום לא מספק תאגיד המים הגיחון לתושבי ירושלים המזרחית, לפחות לא בכל יום. הכתבות מאחורי המחלים השחורים ומייבשים את דרום ההר חושפות מה קורה עם הספקת המים בשטחי C, והכתבה חקלאות דורסנית מספרת על אפליית המים בבקעת הירדן. כל הכתבות מתורגמות לאנגלית, כך ששולץ וחבריו באיחוד האירופי יכולים ללמוד ישירות מהן ולא להסתפק בתשובות של ממשלת ישראל. אמנם אנחנו לא נותנים לפלסטינים מספיק מים, אבל שלום אנחנו בהחלט רוצים. בעצם, הרוב החליט שלום, לפחות כך הכריזו ביום שישי האחרון פעילים המקדמים תמיכה ציבורית בתהליך השלום. שיירות של מכוניות יצאו מכל קצוות הארץ לתמיכה בתהליך השלום. אני פה למען ישראל, למען זה שנחיה בדו-קיום עם העם הפלסטיני שחי לידינו, שיהיה להם זכויות בדיוק כמו שלנו. אני לא רוצה מדינה דו-לאומית, אני רוצה שכל אחד תהיה לו את השטח שלו ושנחיה בשלום אחד ליד השני. כי לאורך ההיסטוריה מדינות דו-לאומיות לא הצליחו. הגבול של 67 זה גבול שמקובל עליי, גבול ושכל אחד ילך לבקר את השני בתור אזרח גאה. מטרת המארגנים הייתה להוציא לרחוב את הרוב הדומם, שמוכן לפשרות טריטוריאליות למען הסדר שלום. אך הרוב לא הגיע. אולי הצירוף של אדישות, יחד עם סיסמה שחוקה ופעולה שאינה מאתגרת את המשטר, אינו מספיק אטרקטיבי ליום שישי בבוקר.